מדינה חייבת לטפח גם את הרוחניות, גם את חיי הרוח. כמו שאני חושב שמדינה מחויבת, גם אני מרצה לפילוסופיה, והמדינה מממנת את זה במידה רבה. כל מדינה מממנת גם את הבימה ואת הקאמרי וחוגים לספרות ולפילוסופיה, שגם לא מייצרים ישירות שום דבר, אם כי הם תורמים לפוריות, לדעתי בצורה חד משמעית, כן? מדינה ואקדמיות למוזיקה וכו'. ודאי שאין בכך שום בעיה. במדינה שיש בה חרדים, הצרכים של החרדים הם צורכי מדינה. זאת אומרת, אם הוא צריך מקווה, אם הוא צריך בית כנסת, אם הוא צריך בית ספר דתי, המדינה צריכה לתת לו את זה. הוא לא צריך לבוא ולעשות את זה בעצמו, אלא צורכי מדינה. לפסול הקצוות של המדינה לישיבות, לטעון שתפקידה של המדינה, כן, לבטל את ה... להתנגד לכך שהמדינה תראה את עצמה כמחויבת לפיתוח חיי הרוח, גם במובן הרוחניות, גם במובן הדתי של המדינה, להמשך הפיתוח של הלימוד של, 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 של תלמוד, של משנה, של חז"ל, ברמה מאוד גבוהה, כן, של מסורת, של משפט עברי וכו'. זו כמובן טענה אבסורדית. שום עם לא אמור להתכחש למסורת שלו, ולנו יש מסורת מפוארת, שאנחנו צריכים לא רק לא להתכחש לה, אלא להמשיך ולפתח אותה, ולא רק להציב אותה במוזיאונים. תחליף אמיתי, מלא, שלם, ליהדות הדתית, לא נמצא. מי היו שלושה בעלי ברית אברהם? לנו מעבר לכל דבר, הנהיית ידע, תורה הקדושה, משנה של תורה, ומשניות, תורה, כך שתלמיד שבוגר, תלמוד תורה הוא נעשה כמין תלמיד חכם קטן. אחד מ-50 תרומה גדולה. שייכנו אותו בצורה גסה כדי לדעת מה, איזה בשר נותר. צריכים לגעת בשערות בלי שיגעו בתפילין. אנחנו יודעים נחשב לגדול הנביאים שקמו לעם ישראל, כנגדו בצד התומעה היה... שיביא אותו מן הגלולים.